מגיל קטן קראו לי עודד המקודד. קודדתי בכל רגע, קודדתי בכל זמן, ב-C# פייתון ג'אווה אני שרמן. היום זה שוק בשר ללא כל נשמה, סתם סטוצייה בלי הגזמה, איש לא מקודד מאהבה. ואצלי היד עייפה מלקודד לבטלה. מחפש את האחת שלי, אחת שתאתגר את שכלי, אחת שאפתנית שתהיה לי לקלה, כי היד הזאת עייפה מלקודד לבטלה. הייתה אחת שרק הנפקתי, ואת זאת שכמעט נסבלתי. הייתה אחת אפילו שאצלה בכל יום תסתסתי. אצל הזאתי רק אכלתי וב-QA סתם שנצתי. זאת הייתה גבוהה לי, השנייה רק נהנתה לי. אחת הייתה די חמודה אבל את הרס אכלה לי. כולן היו כל כך יפות, כה אדיבות, כה נחמדות, אבל הלכה לי הנשמה מלקודד לבטלה. הקשיבו לי קייס, יש בי דרייבס, את כל הג'ירות אני אפתור, אני נכנס לדב-אופס בלי תור. יש בי דרייבס למשהו אמיתי, דרייבס לשינוי מהותי. רוצה אחת רצינית שתביא לי תפנית עם פרודקט ברמה, חלב נעקה בערימה, שתעשה עולם ירוק יותר בלי לגרום לאיש להמר, שיגיע לדיילי בססון. למה יש פה 100 איש? שאפסיק לעבוד באלכסון. אחת עם משמעות, לא כמו השטות עם רעות, חברה עם ייעוד, עם תכלית, עם הילה. לא את. הילה, הדבר הזה שמלמעלה, אור כזה מסביב למישהו לא חשוב. כי היד הזאת עייפה מלקודד לבטלה. בואו לקודד עם משמעות. Drives. Shaping the future of sustainable mobility.